כמות, מאיפה הם מגיעים, הכל בצורה מאוד מאוד מסודרת. כמו אקסל, מסודר. אתם ערוכים להמשך? אנחנו מאוד ערוכים. אתם ערוכים להמשך? אוהב אותך. המשך בדרך. תודה. בהצלחה. כל הכבוד לכם. אתה ערוך להמשך? ערוך, כמובן. כל הכבוד. איפה אתה? נהריה. כולנו עוטף עזה, אבל זה יהיה עכשיו חבל התקומה, ככה אנחנו נקרא לזה. בכוחות, הרבה כוח.